תבלה זרוע, נמשם נששת. יופי. מזל טוב. אחותי היקרה, אחד ויחידה, מזל טוב. מייחלת לך הרבה בריאות, כיף, אושר, נחת מהמשפחה המקסימה שלך. ושרק תהני, תמשיכי ליהנות מהחיים כמו שרק את יודעת ליהנות. אוהבת אותך המון. האהבה האחת גדולה של כל המשפחה הזאת, שנותנת הכי הרבה מתנות ואהבות וחיבור אמיתי לכולנו. אנו שלי, מזל טוב, יפה שלי, נוני קטנה, באמת אוהבת אותך כל כך הרבה, ובאמת מאחלת לך המון המון מזל טוב. המון מזל טוב. ושכל רוחנו תעלה, וכמו שאני מכירה, ואת באמת מאחלת שכל החטופים יחזרו, ושיהיו בשורות טובות. אני אוהבת אותך. Happy birthday, Anna. מזל טוב, אנה. ירון רוצה להגיד לך מזל טוב. מזל טוב. אני רוצה להגיד לך מזל טוב. אני מתה עלייך, מזל טוב מאמי שלי. אוהבת אותך המון. אנה, אופ אופ טרללה, גדלת בשנה, אופ אופ טרללה. יום הולדת שמח, שיהיה לך רק טוב מתוקה, ובאמת באמת חיים שלווים, ושתהי מוקפת באוהבים, ושיהיה לך רק טוב בחיים. וביחד. מזל טוב, מזל טוב, אנה, מזל טוב, אני לא יודע, לא רואים. מזל טוב אהובה. אנה עניתקה יקרה, ליום הולדת שלך, הרבה ברכות, שתמיד תהי מוקפת בבריאות איתנה, באושר ובהצלחה, והרבה הרבה נחת מהמשפחה המקסימה. אוהבים אותך, הנה את רואה ראיה ושייקה. את בטוחה, נכון? אנחנו אוהבים אותך, שיהיה לך הרבה הרבה מזל, בכל דבר משהו את רצה לעצמך, לילדים, לבעלך, לעסק, לכל משהו שייך גם לבית. אוהבים. מזל טוב. ביי. אנה, אהובה שלנו, אנחנו אוהבים אותך מאוד, ואנחנו רוצים לאחל לך, קודם כל יום הולדת שמח, ושתהיי מאושרת ושמחה כל יום, נכון? ושתמיד תחייכי, גם בבוקר וגם לילה. וגם בלילה, בטח. ואנחנו רוצים לאחל לך שכל יום שעובר עלייך יהיה יום טוב יותר ונפלא יותר ומאמן יותר, ושתמשיכי להצליח, ושתמשיכי להפיץ לנו אור, מלא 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 אור לכולנו. אנחנו אוהבים אותך מאוד, שיהיה לך יום הולדת שמח, לילה טוב. וואו, אני הייתה אנה, אימא, אחות, חברה, הכל. כאילו, אני בערך 56. אז כמו שהיא אמרה לי היום בבוקר, רבית, לעד יפרידו בינינו 7 שנים. אז אני חייבת להגיד שאתה אחד מעמודי התווך שלי בחיים שלי, ותודה על מי שאת בשבילי, ותודה על מה שאת בשבילי, ואני אוהבת אותך מלא, ובכל נקודה מגיל, איזה גיל אני מכירה אותך? 16, אנה. אז מגיל 16, שאת היית בשבילי כמו אימא, כי אז היו 7 שנים בינינו, ועדיין, פשוט גידלת אותי. אז יש לך חלק נכבד במי שאני. אני אוהבת מלא ומזל טוב, ופשוט לא יודעת מה היית עושה בלעדייך, הניאטה שלנו. זהו, מזל טוב, מלא מזל טוב, נשיקות. אני אתוש, מזל טוב, חברה אהובה ומקסימה שלי. אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, שתזכי לכל מה שאת מייחלת לו. תמשיך להיות בן אדם כזה מדהים, יצירתי ושמח, ושנמשיך להיות חברות כאלה טובות, לבלות ולעשות המון המון דברים ביחד. I love you. מזל טוב.
אנוצ'קה, מזל טוב, אהבה שלי, אוהבת אותך מלא. אז שנייה לפני שנגמר הדדליין של לשלוח את הסרטון, ככה התעוררתי ואמרתי וואי, מהר. אז מה אני אאחל לך? אני אאחל לך שתמשיכי ליהנות מהחיים, שתהיי נאהבת, שיאהבו אותך, שתמשיכי להפיץ מלא אהבה ושמחה, וכל הדברים הטובים שלך, שאני אוהבת אותך מלא, שאת אחות שלי בלב, בנשמה, שאני מבורכת בחברות הזאת של כל כך הרבה שנים, ואני אוהבת אותך, ויום הולדת שמח, וקילילי וקולולו ולללי ולללה, נשיקות, לילה טוב, מזל טוב. אנלה, יום הולדת שמח אהובתי. הכרנו, היינו ילדות צעירות, והיום אנחנו ילדות בוגרות. ניסיון חיים, עם משפחה, עם ילדים, עם נכדים, את גם כן אותו. אני מאחלת לך שבכל דבר שאת תיגעי, כמו בשנים האחרונות, תדעי למצוא את המשמעות ואת האהבה בו, ומה שלא אז לא. ואני מאוד שמחה שאת בחיים שלי. מניחה שזה הדדי. שנמשיך ביחד את החברות הקרובה הזאת מלב אל לב, שלא משנה מה, עם כמה ימים אנחנו לא מדברות, תמיד אנחנו אחת בשביל השנייה. אז אני שולחת לך חיבוק אוהב, חיים מאושרים לך ולילדים, ואנחנו נחגוג כבר ביחד. נשיקות ממי, חיבוק. אנוצ'קה, היום יום הולדת, ואני רוצה לברך אותך, חברה אהובה שלי, שיהיה לך רק בריאות, קודם כל בריאות ועוד קצת בריאות, זה אף פעם לא מזיק. אני רוצה להגיד שזכיתי בך כחברה, אין דברים כאלה. האהובה שלי, תרקדי את החיים כל יום מחדש, תמשיכי לרקוד, ליצור ולהיות האימא והחברה הכי טובה שיש. אוהבת אותך מלא ושולחת לך נשיקות. צחקתי את עצמי. אנה, מזל טוב. ברכות ושמחות. מאוד אוהבת אותך. שמחה על קיומך. אנה לאהובה שלי, חברה שלי, המון מזל טוב ליום הולדת, עד 120. מזל טוב! אנה, מזל טוב! מאחלים לך שתמיד תהיי מאושרת ובריאה. אוהבים אותך הכי שיש, נכון מיילי? מזל טוב! מזל טוב! זה מצלם עכשיו. מזל טוב. מזל טוב, אנה. יום הולדת שמח. הרבה בריאות. ואושר. שמחה. אהבה. יושר. כיף. ושתישארי כמו שאת, אוהבים אותך. אנה, מזל טוב, שיהיה לך הרבה אושר ובריאות, שכל בוקר תקומי עם חיוך מחדש ותעשי את כל הדברים הכיפים שלך ותפתחי דברים חדשים לעולם עם כל היצירתות שלך בראש. מה את מאחלת לאנה? תהיה מאוד בריאה ותצייר. תצייר? אני מאחלת לה שהיא תישאר כמו שהיא ושתהיה הכי מאושרת בעולם. אני מאחל לצוציאניה, אני מאחל לה בריאות, אושר, כיף
ולהמשיך לטייל ולבלות בחיק הטבע, כמו שהיא אוהבת. נשיקות. אוהבים אותך. אני רוצה לאחל לך מלא מזל טוב, שיהיה לך יום הולדת שמח. בשבילי היום הולדת הזאת זה כבר סימן שאת גדולה ואת יכולה להתחיל, אז יאללה, הגיע הזמן להתחיל. שיהיה לך מלא טבע ואומנות וחופש וטיולים וכל מה שאת אוהבת, וכמובן הכל ביחד איתי, ותשמרי לי מקום שאנחנו נזדקן ביחד. אוהב אותך. לאנה היקרה, מזל טוב, מולדת שמח, 1/120, מאחל לך אושר ואושר, בריאות, שמחה, הצלחה, אהבה, שתמשיכי תמיד להישאר בן אדם שמח ומפיץ אור כמו שאת, ואנחנו אוהבים אותך מאוד, אני אישית אני אוהב אותך מאוד מאוד מאוד, ואת בן אדם מיוחד, ואני מאחל לך תמיד להישאר כמו שאת, ולא להשתנות אף פעם, ואני אוהב אותך, מזל טוב. אנה, חמתי היקרה והאהובה, המון מזל טוב ליום הולדתך. אני מאחלת לך אושר, בריאות, הצלחה ושלווה, שתמיד תזכי להגשים את עצמך ואת החלומות שלך, שתמיד תראי נחת מכולנו. תודה על הכל, תודה על מי שאת עבורי ועבור כל המשפחה. אני אוהבת אותך המון ומאחלת לך שרק תהיי מאושרת. יום הולדת שמח. אנה אהובתי, מזל טוב ליום הולדת שלך. אני אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד. אני אאחל לך שתמשיכי להיות כל כך טובת לב, מדהימה, ושתמיד תאהבי. אני אוהב אותך, מזל טוב, שכל מה שתרצי יקרה, אמן. אין עלייך בעולם, אני מעריך אותך מעל ומעבר. תודה רבה על הכל, ואני אוהב אותך הכי הרבה בעולם. מזל טוב. אמא'לה היקרה, לפני שאני אאחל לך דברים טובים, הזדמנות טובה להגיד לך תודה רבה על הכל, שאני מאוד מאוד אוהב אותך ושמח מאוד שאת אמא שלי, ומעריך את כל מה שאת עושה עבורי, ואין עלייך את מספר 1. יאחל לך הרבה בריאות, אושר, כיף, חופש, טבע וכדומה. אוהב אותך המון, תעשי חיים, יום הולדת שמח. אמושי אהובתי, וואו, אני אוהבת אותך וכל כך מודה לך על הזכות להיוולד לך. תודה שבחרת בי לאמא. אני הילדה הכי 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 ברת מזל בעולם. אני מודה לך על כך שאת תמיד איתי, תומכת, אוהבת בכל מצב. תודה רבה על כל האהבה האינסופית שאת, אור גדול בחיי. תודה על שלימדת אותי להתחבר לזרם הבריאה. תודה רבה על ההתפתחות לצידך. תודה רבה על השיעור מדיטציה הראשון שהבאת לי. אני מאחלת לך לחיות את חייך תמיד עם לב פתוח ואוהב, שכל מפגש, מי ומה שתפגשי בדרך יקבלו אותך בזרועות פתוחות ואהבה גדולה. אני מאחלת לך ליצור רגעים קסומים של אושר. אני מאחלת לך להיות עדה לקסם שיש ליקום להציע לך, להתעורר בבוקר עם חיוך והודיה גדולה על מי שאת ומה שאת, מה שיש לך. ופשוט לאהוב את החיים, לאהוב את עצמך, לחיות בשלווה פנימית. אני אוהבת אותך, אין סוף, אמא שלי אהובה. מזל טוב, נשיקות. אמא מושלמת שלי, המון מזל טוב, אוהבת אותך הכי בעולם, נשיקות.